שהתחיל חנוכה, לא האמנתי איך עושים את החג הזה בנפרד. פתאום כאילו להדליק את הנרות ואני אומרת שעשה ניסים ואני בוכה. ואני אומרת, אתה חייב לעשות לנו ניסים. פתאום ממש נזכרתי בתחושה הזאת שהייתה לי צוק איתן, שהייתי אימא יותר צעירה ועם הרבה ילדים קטנים. רק שהבית יהיה מסודר, שיבואו לדפוק חס ושלום, שיהיה מסודר. מסתכלת עליהם, 4 עיניים כאלה גדולות וכחולות, והם לא עשו כלום. לא לי, ולא למצב הזה, וזה לא אשמתם. ואני זאתי שצריכה להיות חזקה בשבילם. איפה אבא? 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 אבא לא פה. אני אסתר אביטל, היא אשתו של ישי, ואני אמא של איתן, שהוא בן שנה. גרים בשדרות, אנחנו כרגע בירושלים. אנחנו בדיוק סוגרים שנה של ישי גילו לו סרטן, ואז נכנסנו כאילו למערכת של כימו, כזה כמה חודשים טיפולים. ממש 3 ימים לפני החג היינו אצל האונקולוג, שאמר לנו שהטיפול עבד ושהגוף נקי, ממש חיכינו לחזרה לשגרה. ישי אומר לי, אני רוצה שתדמייני רגע כאילו שאני מתגייס. הייתה שתיקה כזה, והתחלתי לבכות. עוד היה לו את הקרחת של הסרטן, ואני כאילו מבחינתי זה לא רלוונטי, יש לו את הפטור. אמרתי לו, זה נשמע לי משוגע, כאילו להתמודד עם זה עכשיו. הוא אמר לי פשוט, תשמעי, אנחנו כאילו גדלנו על הסיפורים של המכבים, של המחתרות. איך זה יכול להיות שעכשיו שזה מגיע אלינו, אני אעמוד בצד? מי הולך לצבא? קוראים לי גילי, אני בת 32 מהרצליה, נשואה לעוז, ואימא של עידו, ששבוע הבא הוא יהיה בן 4, וגיא בן 7 חודשים. ביום שבת ב7 לאוקטובר, עוז באיזשהו שלב שאל אותי, גילי, מה אני אעשה אם יקראו לי? אז אמרתי לו, אתה תלך, מה זאת אומרת? מה תעשה? ברור שתלך. את רוצה לשים את התחפושת? כן? אבל נשים לך מעל החולצה, טוב? קוראים לי אליס זימן, אני בת 46 עוד מעט, גרה בשבי שומרון, נשואה לראי, יש לנו 8 ילדים, מגיל 4 עד גיל 20. ובעלי פה מפקד כיתת כוננות, אז בעצם מהבוקר הוא הוקפץ. אני עליתי לבית כנסת עם הילדים. באיזשהו שלב שאלתי את אחד החברים בכיתת כוננות, מה עם ראי? הוא אמר לי, זהו, הוא נוסע לבסיס. משרת בשייטת 13. שב אם את תסיים להתארגן. וואו! את הרגעים שאני מתפרקת ואני לא מסוגלת יותר ואני קוראת ואני בוכה ואני לא מצליחה לישון, והיה יום אחד שקמתי בבוקר, לא הצלחתי לשים אותו בגן, כאילו ארגנתי אותו, חזרתי למיטה, אמרתי אני לא זזה, אני לא מצליחה, והוא בוכה והוא לא רוצה והוא רוצה לצאת וזו דירה קטנה ואנחנו לא מצליחים כאילו להסתדר שם כל כך. עד אותו יום. לא היה מצב שהייתי לבד עם שניהם, וזה היה הפחד הכי גדול שלי. השבוע הראשון היה קטסטרופה. שבוע של התמוטטות עצבים, המון בכי, המון תסכול. גם הייתי בדאגה מאוד גדולה לעוז וגם בדאגה לילדים. היו המון רגעים שנשברתי, התפרקתי, בכיתי, צעקתי. ברגע שידעתי שבעלי בעזה, אז הייתה ככה התרגשות שכאילו, הנה, זהו, הוא חלק מהדבר הגדול הזה. ובאיזשהו שלב התחלתי לשים לב שאני לא רגועה, שאני לא מצליחה באמת לתפקד ולעשות את המשימות לקראת שבת ומה שתכננתי לעשות, ככה היה לי יותר לאות כזאת. לידו היה על חטיפים במשך 7 ימים בערך. לא הצלחתי להביא את עצמי למצב שאני עומדת במטבח ומכינה לאכול. היה לי הרבה נקיפות מצפון. והרבה רגשות אשם. הוא אוכל ג'אנק כל היום, או שהוא בטלוויזיה כל היום, אבל לא יכולתי אחרת. הרגשתי שאני כאילו במצב של הישרדות. קיבלתי את זה, שאני צריכה עזרה, ואם זה בצורת טלוויזיה, ואם זה בצורת קצת יותר חטיפים ושוקולד, הכל הולך. מי זה? אני מתגעגע מאוד. מי זה? חכה לפגוש אותך, אנחנו פה חזקים. זה אבא? הכל בסדר. ברור שיש פחד. כל הזמן אני מנסה לדמיין אותו שטוב לו ושהוא עם החבר'ה שלו ושהם עושים דבר גדול ושהוא מאושר מזה. אבל יש את הרגעים שאני פשוט נגיד רואה את התמונות של האלה שמותרים לפרסום. כאילו, זה ממש קשה לקום מזה. איפה אבא? בצבא.
בצבא? מה הוא עושה בצבא? שומר עלינו. הוא שומר עלינו? והוא עוזר לאנשים? כן. כן. עד שהבנתי שיכול להיות פה אחרת. זאת אומרת, ברגע שאני גם דואגת לעצמי, ואני רגע לא מתרכזת במה לא טוב, אלא במה שכן טוב, אז יהיה פה טוב. שמנו טלוויזיה על שירים ועשינו פה מסיבות. ועידו עשה פה הצגות בסלון, ואנחנו עושים צחוקים ושטויות עם גיא. אנחנו שמים ביחד את הכביסה במכונה, הוא עוזר לי לפנות את המדיח. שמעתי פעם הלכות מלחמה של הרמב"ם, וכתוב שהאיש הוא ממש צריך להתנתק מהבית. מתנתק מביתו, מתנתק מהאישה, מתנתק מהילדים. הוא יוצא למלחמה, ורק ככה הוא באמת פנוי וחופשי להיות חלק מהמלחמה ולהיות שם לגמרי. ואז אני הבנתי שהחלק שלי בתוך זה גם לשחרר אותו, כאילו יש לנו את הכבלים האלה שקושרים אותנו, ופשוט לעשות רגע את הנתק הזה ולתת לו להיות לגמרי רק עסוק במלחמה. ובניתי עם השנים איזה חוסן נפשי, כאילו למדתי להסתדר עם זה. לשים את המחיצה הזאת, והבנתי שהיא מאוד שומרת על הבריאות שלי ועל הכוחות שלי. מה שנתן לי את הכוח זה הילדים עצמם. הם גם שברו אותי והם אלה שבנו אותי מחדש. הצחוק שלהם הוא ממלא גם אותי. החיוך של עידו ממלא אותי, אנחנו קוראים לזה טיפות של כוח. הוא נותן לי טיפות של כוח ואני מחזירה לו בחזרה. יש פה משימה של טוב מול רע. הוא אומר לי, אני לא מצליח בזה לבד, כאילו את איתי, ואני אומרת לו, אני לא מצליחה בזה לבד, אתה איתי. הוא באמת מרגיש שזה השליחות שלו כרגע, והוא באמת מרגיש שזה שעה שלא תחזור, שהוא לוקח חלק בגאולת ישראל. ואני מרגישה שאני לוקחת תפקיד בנצח. זה כאילו, זה מילים גדולות וקלישאות, אבל זה באמת מה שאני מרגישה. התקופה הזאת של המלחמה היא הזדמנות בשבילנו אנשים לשאול את עצמנו משהו שאנחנו לא רגילות. מה אני צריכה עכשיו? מה יעשה לי טוב? כשאת בטוב, אז כולם בטוב. היה איזה יום אחד שירדנו במעלית וסתם שאלתי אותו, עידו, איזה אימא אני? אז הוא אמר לי, את אימא שמחה. ומבחינתי, זה התפקיד שלי. וגם אם אין לי מדים, הוא קוראות לזה המדים השקופים. ואני חושבת שאני בדרגת רב אלוף או משהו כזה. באמת, כאילו, מי יכול עליי? מי יכול על כל אישה שנשארת עם הילדים שלה בבית? 24/7. אף אחד לא יכול עלינו.